היה שווה את כל המאמץ בהתראה קצרה להגיע לכאן, כי כל הכבוד לכם, ואני מודה לכל אחד ואחד מכם, המון תודה רבה. אבל יש לי, הכנתי כמה מילים, זה מראש. ברצוני לשתף אתכם, שלפני יומיים עלינו לקבר של רענה ושל ביתי, ואיציק בעלי אמר על יד הקבר, והוא בדרך כלל לא מדבר אליו, רענן, תעזור שנצליח במשפט בתביעה. ואני בדרך דיברנו וציינתי את ההנצחות, תחרות הסיפורים של מכבי חיפה. שכחתי משום מה את השנה שעברה את התחרות ספורט. כאשר פתחנו את הדלת קיבלנו צלצול מאור שהזמין אותנו לחיפה. זה מיסטי, זה צירוף מקרים, אני לא יודעת, אבל אני קודם כל תודה לאור ולכל המארגנים של הקופים הירוקים, שרענן בני אהב מאוד מאוד מאוד. שוב פעם תודה. תודה רבה.